קולומבוס לא גילה את אמריקה. נפוליאון לא היה נמוך. אדיסון לא המציא את הנורה החשמלית. אי אפשר לראות את החומה הסינית מהחלל. הטלפים הם לא עיוורים. לדגי זהב אין זיכרון קצר. מרי אנטואנט לא אמרה אם אין לחם תאכלו עוגות. ובני האדם מנצלים הרבה יותר מ10% מהמוח. מה לעשות? זו האמת. ויקיפדיה. חוגגים 18 שנה לויקיפדיה העברית.